איך נוחתים על נושאת מטוסים, ולמה יש עדיין תאונות נחיתה, למרות שהאנושות מתרגלת את העניין כבר יותר מ-100 שנה? שלום, כאן הקברניט. קל לחשוב שלנחות על נושאת מטוסים זה אולי מסוכן, אבל העיקרון פשוט. מתקרבים לאט, מנמיכים. בזנב יש וב שנתפס בכבלים על הסיפון, אבל זה כמו להגיד שזה פשוט לזכות במונדיאל, כי נו, כולה באים לרחבה, יש שער ובועטים פנימה כדור עם כתמים. טוב, האונייה זזה, אבל הרבה יותר לאט מהמטוס. מה כל כך מסובך? וואלה, הרבה. נחיתה בטוחה על נושאת מטוסים זה משהו שהאנושות מתקשה בו עוד מתחילת המאה הקודמת. ב-1909 הגה קלמנט אדר, חלוץ הטיסה הממונעת, אונייה עם סיפון שטוח שתהיה שדה תעופה צבאי נייד. החזון התגשם ב-1911. הצי האמריקאי שם משטחים על ספינות וגילה שאם מוסיפים לסיפון קבל ולמטוס וב חזק, אפשר לנחות על אונייה. עם הזמן פותחה שיטה. הנחיתה בוצעה בטיסה בקו תנועת הספינה כשהיא נגד כיוון הרוח כדי שיהיה יותר קל להאט. על הסיפון עמד קצין איתות נחיתה שסימן לטייס עם דגלים איך לתקן את המסלול. זה עבד במגבלות. למשל, במלחמת העולם השנייה הוטלו הציים לשיא של שחיקה מבצעית לטייסים ולמטוסים כאחד, מה שגרר המון תאונות נחיתה וחייב אימונים מפרכים. והסיפור הסתבך ב-50s כשהופיעו מטוסי סילון. עם מהירות נחיתה גבוהה שיותר קשה להם להאט, ונוסעות מטוסים חדשות עם סיפון משופע, שאומנם מאפשר לבצע המראות ונחיתות בו זמנית, אבל במקום להנמיך לנחיתה בקו נתיב הספינה, צריך להנמיך בקו הסיפון שכבר לא מיושר בציר התנועה ובורח ימינה. הקצין הבריטי ניקולס גודהארט מצא פתרון בהשראת מראת האיפור של הפקידה שלו. מראת מתכת גדולה עם זרקור שמכוון למרכזה בקו הסיפון. לפי מיקום האור במראה, הטייס יכול לדעת באיזו זווית הוא ביחס לסיפון. בהמשך הוחלפה מראה במנורה וקיבלה פנסים שמסמנים לטייס בדיוק אילו תיקונים לעשות, וכך אפשר לנחות בדייקנות אפילו בלילה. בתחילה חשבו שקצין האיתות יהפוך למיותר, אך התברר שהוא חיוני. אתם מבינים, עבורנו נושאת מטוסים היא מפלצת של 100,000 טון, היא עצומה, אבל בשביל האוקיינוס היא כלום, והגלים מטלטלים גם אותה. קצין האיתות מרגיש את האונייה ברגליים, ויודע להגיד לטייס בקשר לאן הסיפון נוטה לפני שהמכשיר יראה לו. אוקיי, אז יש שיטה והיא עובדת. מה עוד מסובך? המטוס. הוא חייב להיות מתוכנן מראשיתו לנחיתה על האונייה, וזה לא רק עבב. תראו, יש כל מיני גישות לנחיתה. אם באים בזווית מתונה, קל לשלוט בקצב ההנמכה, לכוון היטב, והנגיעה בקרקע תהיה עדינה ונעימה. זו נחיתה עם מומנטום, הרבה אנרגיה שצריך לאבד בבלימה הדרגתית תוך כדי הריצה על המסלול. אתם יודעים, כמו הבואינג שלוקח אתכם לוורנה. אם באים בזווית תלולה, ההנמכה תהיה מהירה, והנגיעה במסלול תהיה מכה, אבל היא תגלח את השוונג ואפשר יהיה לעצור יותר מהר. מה הבעיה? כדי לנחות על נושאת מטוסים, צריך להנמיך בצורה הדרגתית ועדינה, אבל אין מספיק מסלול בשביל בלימה הדרגתית. ולכן המטוס מוצב עם כנפיים רחבות והגאים גדולים לעילוי ושליטה מדויקת גם בגובה נמוך ומהירות איטית, ועם קנה גלגלים רחבים וחזקים שלא יתפרקו מפגיעה חזקה בסיפון. והשלמת הבלימה מתבצעת עם הוו שתופס סדרת כבלים עם תושבת גמישה. למה גמישה? כי אחרת הבלימה הייתה בבת אחת והטייס, בואו נגיד שהיה מאוד מלכלך את הקוקפיט. וגם עם שיטה בדוקה ומטוס מתאים, נחיתה על נושאת מטוסים מסוכנת מאוד, ותאונות קורות גם לטובים ביותר, בעיקר בעיתות של עומס מבצעי ומזג אוויר קשה. הטייס חייב לדייק בגישה ובהעתה ממש עד לשנייה האחרונה. טעה? אולי יספיק לפתוח מצערת, להתרומם בזמן ולנסות שוב. אם לא, או שיתרסק על הסיפון, או שימשיך למים, ינטוש ויקווה מאוד שלא לצנוח בנתיב של האונייה. אבל רגע, אנחנו במאה ה-21, למה שזה לא יהיה אוטומטי? אפשר לחבר בין מחשב הספינה עם חיישנים שמרגישים כל גל, ובין מחשב בקרת הטיסה שיבצע לבד כל תיקון, והטייס יוכל פשוט ליהנות מהנוף. רק מה, בשביל זה צריך תשתית תקשורת ומחשוב שהן אמינות ב-100%. הרי F-18 נוחת ב-200 קמ"ש על סיפון צפוף, וכל תקלה תהפוך מיד לאסון. דמיינו רגע באולינג, אבל עם מטוסים. בשורה התחתונה, למרות הקדמה, נחיתה על נושאת מטוסים היא עדיין פעולה מאוד ידנית שמחייבת מיומנות עילאית ושילוב של מכונות חכמות ואנשים חכמים. טיסה נעימה!